ועכשיו, הסיבוב האהוב עליי, שזה הסיבוב לקיר האבדון של הטוויטר, ציוץ של יותם זמרי, או יותם זמרי. אז האיש המזהה בחברה הישראלית תהליכים מגרמניה של שנות ה-30 נמצא בין שלושת המועמדים האחרונים לרמטכ"לות. כן, חוקים פולניים זו הבעיה. יש לנו ענבל, מה שבעיניי בפירוש נראה כמו שלושה חתיכים, אני לא מכירה אותם באופן אישי, אבל אלוף יאיר גולן בטקס יום השואה, לפני שנתיים זה היה, זיהה בחברה הישראלית תהליכים שאפשר היה לזהות בחברה של גרמניה הנאצית לפני 70 שנה. לא פותר מהצבא, נשאר ועדיין נמצא על קו הזינוק לרמטכ"לות. מה עמדתך? אוקיי, קודם כל אני אתחיל ממשפט שכבר אמרתי, אנחנו על גברים לא נריב, את ואני, אפרופו שלושה חתיכים. אני לא יודעת מה באמת הסיבות שיאיר גולן מופיע בין השלישייה הזו, אבל אני לא חושבת... הוא סגן הרמטכ"ל. לא, לא. הוא סגן הרמטכ"ל, אבל אני מניחה שגם לך ברור שהוא לא יהיה הרמטכ"ל הבא. בסדר, זה גם נכון. בסדר, אז למה? אז למה? אז למה? מה אני אמורה ללמוד על התהליך? מי ישמע, שר הביטחון אמר להם איזה ידיעות אחרונות או איזה עיתון, הוציא תמונה. רגע, למה סתם לשים אם באמת אנחנו יודעים שלא? כי הוא סגן הרמטכ"ל. מה אני אמורה? כי הוא סגן הרמטכ"ל. בסדר, אבל מה אני אמורה לחשוב? אתה אומר שזה פייק ניוז? לחלוטין. הוא סגן הרמטכ"ל, הוא סגן הרמטכ"ל. אז הוא אוטומטית מועמד. לחלוטין. ככה עובד, זה תהליך הבחירה, אין בדיקה לגופו של... זה תהליך של ההופעה של התמונות של שלושה גברים אשכנזים בגיל הביניים. חתיכים לטעמה של עירית, נמצאים בעיתון מאוד מסוים. אני לא מפלה בין חתיכים על רקע הדתי. אני רק אומר, אבל יש פה נקודה, אבל יש פה נקודה שבעיניי יותר חשובה, כי יאיר גולן לא יהיה הרמטכ"ל. הנקודה היא שכל העניין של השואה והנאציזם נמצא פה בידי קבוצה שהיא מחליטה למי מותר לדבר נגד זה ולמי לא. כלומר, לא, הארץ. כלומר, אבו מאזן הוא מכחיש שואה, אבל עליו לא יגידו כלום. עיתון הארץ משווה אותנו כמעט כל יום לנאצים וגם עליהם לא יגידו כלום. מנהיג הלייבור האנגלי, שהוא שמאל, מדבר כמו נאצי ומשווה אותנו לנאצים, גם עליו לא אומרים שום כלום, שום כלום. עיתון הארץ כל יום. כן, עיתון הארץ כל שבוע השוואה לנאצי של ישראל, תבדוק אותי. אני תראה, תבליג, אני אסביר לך קצת על שימון. אתה מכניס אשכנזים או מזרחים לכל משפט, והוא הארץ וזה... אני אומר פה דבר מאוד חשוב, כי זה בבסיס של עיתון הארץ. לא, זה צהל, זה לא עיתון הארץ. אתם לא מבינים. אתם לא מבינים. מה שמפריע לך זה עיתון הארץ פה בידיעה הזאת? תקשיבי להקשר. או שסגן הרמטכ"ל עדיין מועמד. כי האמירה של סגן הרמטכ"ל לברנצ'ה ששולטת פה במדינה מתאימה. אבל הוא לא יהיה הרמטכ"ל. כי להגיד על ישראל שאנחנו כמו הנאצים מותר. שימון, שימון. אבל תתייחסו לאייטם. התייחסתי, אתם לא מבינים. אם אני צריך להאמר, כוכבי זה המועמד המוביל. אבל לא סגור. אני רוצה להגיד משהו, אני לא מבין בחתיכים. אני לא מבין בחתיכים, אבל אני כן מבין בשמאלנים. ולפחות שניים מתוך השלישייה הזאת, גם אדון מזהה תהליכים וגם ניצן אלון, הם אנשי שמאל קיצוני. עכשיו, זה לא פלא שדווקא במשמרת של ליברמן, הכל דיבורים, הוא הולך למנות, ואני אגב לא שותף להערכה שלכם, לגולן יש סיכוי, הוא הולך למנות אולי מישהו מהשמאל הקיצוני להיות הרמטכ"ל, ככה נראה שר הביטחון שלנו. כן, אני רוצה לתל... שוברים שתיקה. לפני שאנחנו נעבור לפרסמות, אני רוצה לסכם את הנושא שעליו דיברנו בציטוט משיר של המשוררת סילביה פלט, שכתבה כל אישה מעריצה פשיסט, כל ימני מעריץ שמאלני. זה המחלה של הימנים, נכון. נביב כוכבי הרמטכ"ל.